סיכום בנקודות לשיעור מספר 1 בחלק ט"ו. עמודים 1000 תרפ"ז, 1000 תרפ"ח. תראו, עם הזמן הגענו כבר ל-1686 עמודים. נקודה ראשונה. חלק ט"ו מלמד אותנו על בניין הנוקבה של זעיר אנפין והנסירה ממנו וגידולה עד שיכולה להזדווג עם זעיר אנפין פנים בפנים. ועל ידי כך להוליד את נשמת אדם הראשון ואת עולמות בריאה, יצירה ועשייה. נקודה שנייה. בסדר? נשמת אדם הראשון ועולמות בריאה, יצירה ועשייה. זה כותב באנגלית. נקודה שנייה, כל גידול המלכות ומציאותה היא רק על ידי זעיר אנפין, היות והבחינה העצמית שלה נגנזה ברדלה. נקודה הבאה, היות ומלכות משמשת לזעיר אנפין בשליש התחתון של היסוד שלו, ושותפה עמו בזמן גידולו, מכוח זה יכול לאחר מכן להעניק לה את בחינותיה מתוך זמני הגדילה שלו, שנשארים בו בבחינת אין היעדר ברוחני. נקודה הבאה. אחים בכורים. תזכורת מחלק ט', שכאשר העליון עולה לעלי עליון לצורך גדלות, הוא מעלה רשימות של האחפ שלו, שהיו נפולים ודבוקים בגלגלת ועיניים של התחתון. בסוד, אחים. נקודה. היות והיו מאוחים יחד, עולים הם יחד לעלי עליון לצורך עיבור גדלות של העליון. בעיבור זה מקבל העליון אור ותוכנית עבודה גם לגדילה שלו וגם לצורך התחתון שעלה עמו. זה שכתוב שהבכור מקבל פי שניים. נקודה הבאה. לאחר שהעליון מסיים את עיבורו בעלי עליון ויורד למקומו בסדר המדרגה, מודד לתחתון את מה שהוא קיבל עבורו בעלי עליון. יש לציין
שהתחתון מצד עצמו אינו מקבל מאומה בעלי עליון, על פי הכלל שלמדנו, אין אישה מתעברת מביאה ראשונה. תודה רבה. בנוקווה יש עניין מיוחד שהיא נגנזה ברדלה, וכל בניינה וממה שמתנסרת מהזירמפין, ואת זאת נלמד בחלק זה. עד כאן היום, תודה רבה.